היי, אני אופר, וברוכים הבאים לערוץ הטיפים המקצועיים של B144. על מנת לשמר את משטח הקרמיקה שלכם, כך שיראה נקי וחדש, ובטח אם אתם מעוניינים למנוע מפגעים כמו סדקים, עליכם לבצע תחזוקה שוטפת. בסרטון זה, נלמד אתכם כיצד תוכלו בהשקעה של כמה שעות מזמנכם וכ-200 ש"ח עבור הכלים והחומרים הדרושים לנקות ולתחזק את משטח הקרמיקה שלכם, וכך להימנע מנזקים שתיקונם עלול לעלות ממון רב. אבל ראשית, הנה כמה כללי מניע. 1. קרמיקה ללא זיגוג רגישה יותר לחומרי ניקוי חריפים, ולכן מומלץ לנקות אותה עם מים וחומץ בלבד. אופציה נוספת היא לבקש מהמתקין למרוח עליה שעבה להגנה. 2. לא עושים פוליש וקס על קרמיקה. לקרמיקה אין כושר ספיגה והשומנים פשוט יצטברו ויחערו אותה. 3. התחזוקה הכי טובה היא ניקוי פשוט עם סחבה ומים עם חומץ. עכשיו אפשר לעבור לניקוי. אלה הדברים שעליכם להכין. 1. שפכטל חריצים. 2. ספוג מלטש. 3. סיליקון. 4. איזול עירבן. נתחיל. השלב הראשון הוא הסרת הכתמים הקלים והלכלוך. שיתפו את האריחים במים ללא חומר ניקוי ועברו עם סמרטוט קל. כעת נעבור לכתמים הקשים. קחו את שפכטל החריצים והתחילו לגרד בעדינות את הכתמים מהריצוף. אלה בעצם כתמים המכילים מוצקים שהתייבשו. הקפידו להיות עדינים כדי לא להשאיר שריטות. לאחר מכן יש לטטא את השריות ולעבור עם סמרטוט לח. השלב הבא הוא ניקוי הרובע. אותה תערובת שתפקידה להוות את האיתום שבין האריחים. ראשית, הדביקו איזול עירבן משני קצוות הרובע כדי להגן על האריחים. כעת, קחו את הספוג המלוטש או את שפכטל החריצים והסירו בזהירות את הרובע שהתלכלך ונפגם. לסיום, נקו את המשטח משאריות ולכלוך. בשלב השלישי, עליכם למלא את החריצים בסיליקון. את העודפים נקו עם סמרטוט לח וישרו את המילוי באמצעות שפכטל החריצים. הקפידו לא להשאיר סימני חריצים בסיליקון כדי שלא יאספו לכלוך. חכו 24 שעות כדי שהסיליקון יתייבש ואז שיתפו את האריחים עם חומר הברקה. כמה טיפים נוספים. כדי להסיר כתמי חלודה, שפשפו בעדינות עם חצי לימון או סודה לשתייה ומים. סימני גרירה תוכלו לטשטש עם ספוג במשחת כלים או בקרם אסטוניש. כדי להסיר כתמי יין, יש להניח עליהם סמרטוט רטוב עם סבון למשך כמה ימים כדי שהמים יוכלו לחלחל ולנקות. וזכרו, אם יש כתם שאתם לא בטוחים כיצד להסיר, תמיד כדאי לקרוא למומחה. באתר B144 תמצאו שפע של אפשרויות, כולל המלצות ודירוגים, התמחויות, מחירונים וקופונים. זהו, נתראה בסרטונים הנוספים בערוץ הטיפים המקצועיים של B144.